ועשית חפורת זהב טהור, עמתיים וחצי אוכקה, ועמה וחצי רוחבה, ועשית שיניים קרובים זהב, מקשה תעשה אותם משנה קצות הכפורת, ועשה קרוב אחד מקצה מזה, וקרוב אחד מקצה מזה, מן הכפורת תעשו את הקרובים על שני קצותיו, והיו הקרובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בחנפיהם על הכפורת ופניהם איש לחיב אל הכפורת, יהיו פני הקירובים. ונתת את הכפורת על הארון מלמעלה, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך, ונועדתי לך שם, ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הקרובים אשר על ארון העדות, את כל אשר אצווה אותך אל בני ישראל. ועשית שולחן עצי שיטים, עמתיים אוכגו ועמה רוחבו ועמה וחצי קומתו, וציפית אותו זהב טהור, ועשית לו זר זהב סביב, ועשית לו מסגרת תופח סביב, ועשית זר זהב למסגרתו סביב, ועשית לו ארבע טבעות זהב, ונתת את הטבעות על ארבע הפאות אשר לארבע רגליו, לעומת המסגרת תהיינה הטבעות לבדים לבדים לשאת את השולחן. ועשית את הבדים עצי שיטים, וציפית אותם זהב, ונסבם את השולחן. ועשית כערותיו וחפותיו וקצותיו ומנקיותיו אשר יוסח בהן זהב טהור תעשה אותם. ונתת על השולחן לחם פנים לפני תמיד,